ברוכים הבאים, Shine on Baby. אני מאוד מתרגשת מהתהליך הזה של השלבים, והנה אנחנו מגיעים לשלב השביעי. בכל שלב הוא מאוד מצמיח ומעצים. ובשלב הזה, עכשיו, השביעי, אנחנו מגיעים בעצם להכרת התודה. שזה מאוד מאוד יקר לליבי, כי זה בכלל לא מובן מאליו, ואני הרבה שנים בכלל לא הייתי שם בלהכיר תודה, אלא בלהתלונן. אז המקום הזה של הכרת תודה, שזה תרגול שלאט לאט אנחנו בונים אותו ומכניסים אותו לתוך החיים, הוא בעצם מכוות מחדש את התודעה שלנו. ומאפשר לנו להיות עם מה שיש ולהתמלא. כי הכרת תודה זה רגש, זה הרגשה. זה הרגשה כזאת שממלאה אותנו ומשמחת אותנו, ואנחנו מרגישים מאוד מסופקים כשאנחנו מלאים בזה. והכרת תודה זה גם מצב תודעה. ממש, זה לחיות חיים שמתוך הכרת תודה והכרת הטוב. להכיר תודה על מה שיש לנו, על מה שכבר יש לנו. להכיר תודה על החלומות שלנו, כאילו הם כבר מתגשמים. להכיר תודה על מערכות יחסים, על הבריאות שלנו, על העבודה שלנו, על מי שאנחנו, על כל מה שמקיף אותנו וסובב אותנו, ברוח, בנפש, בגוף. זה מאוד משמעותי, וזה עושה שינוי, שיפט. זה ממש עושה שינוי בכל החוויית חיים, כשאנחנו מתחילים לתרגל את זה. ובאמת הספקנים יגידו, כן, אבל יש דברים שלא עובדים, ויש דברים שצריך להתלונן עליהם. נכון, יש דברים שלא עובדים, אבל יחד עם זאת, ביחד עם זה אנחנו מתרגלים. אני מזמינה אתכם לתרגל כל יום הכרת תודה עמוקה, לשבת ופשוט להרגיש את זה בגוף. אז אני רוצה להזמין אתכם עכשיו ככה לקחת נשימות עמוקות. אני ממש מודה קודם כל על עצמי ועל החיים שלי ועל כל המסע שעברתי עד היום. אני ממש מודה שיש לי את הזכות לדבר פה מולכם ולדבר מילים כאלה של אהבה, של יופי, של תודה, של חמלה, של ביחד. אני מאוד מודה על כל מה שמקיף אותי. המשפחה והחברים והתמיכה והעזרה והאש והמים והשמש והאדמה הטובה. כן, אז בואו נתחבר למקום הזה. ניקח נשימה וניתן לעצמנו להתמלא. כי הכרת התודה זה בעצם, כשאני בהכרת תודה אני מסכימה לקבל את כל השפע שישנו. כי האמת היא שיש הרבה, כבר יש לנו הרבה מאוד. ומי שאנחנו זה כבר הרבה מאוד. אז להכיר תודה זה להתחיל לפתוח את המערכת שלי, את הלב שלי, את התודעה שלי לקבלה של היש הגדול הזה. ואני נותנת לעצמי ממש ממש עכשיו להתמלא בזה, כל תא ותא. כמו סודה כזאת שיש לי בגוף, והיא מבעבעת והיא מתרגשת. אז תודה גם לכל התהליך הזה, שהתחלנו מהחלום והמשכנו לנקש את אדמת התודעה שלנו, ולהפוך אותה ולזהות אמונות מגבילות וביקורת, והפכנו את האדמה וניסינו דברים חדשים, ואנחנו מנסים דברים חדשים. כן.
ואנחנו מזינים ומדשנים, וכל זה יכול להתרחש במקביל, ואנחנו גם זורעים זרעים חדשים באדמה הטובה שלנו. אנחנו מתפללים לגשם, ומתפללים להגשמה, מתפללים לאור ולמים ולכל מה שיזין את הזרע שלנו, וזה מסתורין גדול, כי בתהליך הזה אנחנו לא כל כך מתעסקים עם האיך. אנחנו מחזקים את האמונה שלנו, את התקווה שלנו, את העוצמה הזאת של יצירה, של בריאה. ובאמת הקסם הגדול מאוד שיש זה להכיר תודה. וזה לחיות חיים שהם מתוך הכרת תודה. אז תודה, תודה, תודה. נתראה בקרוב.